929, מושג ישראלי מפרק התנ״ך היומי. מגיש, קובי עוז. כתב, דותן ערד. תהילים פרק ה', מה בין קבר לרחם? קבר פתוח גרונם, לשונם יחליקון. גרונם של הרשעים נמשל כאן לקבר פתוח, שאליו נופלים התמימים המתפתים ללשון החלקות שלהם. במקרא ישנו איבר נוסף שמדומה לקבר, הרחם, וואלה. ירמיה מקלל את היום שבו נולד, ומצטער שלא מת ברחם. ותהי לי אימי קברי, ורחמה הרת עולם. בלשון חכמים, קבר היא מילה נרדפת לרחם. כך למשל, התלמוד דן בשאלה, ממתי פתיחת הקבר? כלומר, מתי נפתח הרחם ומתחילה הלידה? והאמורה אביה משיב, משעה שתשב על המשבר. כלומר, משעה שתשב היולדת על כיסא הלידה, ברחם האם, העובר אינו נושם, ומבחינה מסוימת אינו חי. יציאת התינוק מן הרחם היא איפה כי יציאת המת מקברו, תחיית המתים. ועל זה נאמר...